תראה אותה. איך היא עדיין כזאת יפה ואנחנו מזדקנים? רואים רומז לך פה משהו. דלת נפתחה, הזדמנות. תשמע, להיות האלמנה הזאת עבודה קשה ומעצבנת. בוא נחליף נושא. התקשרה אליי דוקטורנטית לספרות השוואתית, החליטה להקדיש את עבודת הדוקטורט שלה לספרים שלי, ככה שיכול להיות שעבודת הדוקטורט שלה תהפוך להיות ספר עליי. חבר שלי, זה מדהים. וואו. בסוף לא תדבר איתי מרוב שתהיה מפורסם. בבקשה. סופר אחד משונה מאוד מאוד, הוא מציע מלא כסף, למרות שהוא יודע שאין לי את הכישורים שהוא רשם במודעה. זה פשוט לשחק דמות. גל שינה, חוקרת ספרות רצינית. לשחק את יודעת, לא? זה מסוכן מה שאת עושה לבן אדם הזה, בקלות מנצל אותה! מה נעשה עם השר הזה? אני נראית כמו דודה. מה זה? מה? מה שעשית עכשיו עם היד לתוך ה... לדוקטורנטיות הגרביון לא מכניס את התחתון לתחת? ועוד כמה ימים קבעתי לך כבר פגישה, ניסוי כלים. גל שנהב, קבענו להיפגש? מכל המבקרים, אוריה חרמון הוא הכי מסוכן. כתיבה שלו מזכירה לי איבר מין גברי רופס ומדולדל. לא מצחיק. קצת מצחיק. בסוף הוא יגלה והכל יארס. כוסוחתק. כוסוחתק? נו, אני מסתערת. תמר היא החברה הכי טובה שלי. חברה או... חברה. זה מגוחך כמה שאנחנו לחוצים ממה אנשים אחרים חושבים עלינו, ובינתיים הזמן עובר. יש אצלי מישהי. מישהי במובן הנשי של המילה אצלך. דביל. אולי הוא סופר אפס, אבל הוא עשר ברומנטיקה. עוד לא מאוחר להחליף מקצוע. זה פעם אחת שנפגשנו במקרה ברחוב, אני... הרבסת לו מכות? כל הכבוד.